אני באמת, כמו שאמרתי לפני אריאל, לפני 26-27 שנים למדתי משפטים, מאז ועד היום אני שומע כל יום מערכת המשפט בסכנה. בסכנה, בסכנה, בסכנה. דן מרידור, אדם יקר ורב זכויות, הזכיר לי. וגם הדמוקרטיה בסכנה. זכיתי לשבת... היא גם מדרדרת כל הזמן. זכיתי לשבת מולו ואמר לי, לפני 30 שנה, 25 שנה, סכנה, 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 מערכת המשפט בסכנה, גורמים, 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 גורמים. קמפיין הגוואלד של מפלגת בג"ץ. 25 שנה כבר זה דבר. קמפיין הגוואלד מחזיקים ספר. עושה רושם שזה מתכנס לקראת הבחירות האלה, בעזרת השם. התוצאות הנכונות והרצויות למחנה הלאומי יושגו, בעזרת השם. השאלה היא, נגיד, והתסריט מתממש, וכרגע אני פחות אופטימי, גם נדבר על זה, ממה שצריך להיות, הדבר הזה לא יסתיים ללא מלחמת עולמות אמיתית. שמחה, זה לא יעבור בחקיקה. אנחנו יודעים את זה. את צודק לכם. אנחנו יודעים שתהיה פה מלחמה שהמדינה הזאת אולי לא ראתה עדיין כמותה. מדברים על איומים מבחוץ שלא ראינו. גם כזה מבפנים, לא ראינו אם תהיה התגוששות אמיתית, אם נאתגר אותם באמת. זו מלחמה שלא ראינו עדיין כמותה. א', אני לא חושב שלא ראינו כמותה. פנימית, אני מתכוון. תיקי הענפים, הם המלחמה. והפרק האחרון בספרי, מפלגת בג"ץ, עוסק בדיוק בזה. וזה אומר שבסופו של דבר, כל האנשים שהתכנסו אתמול, הם נמר של נייר. סליחה שאני אומר, אנחנו עסוקים בלהפחיד את עצמנו מהם. נכון. הם נמר של נייר. אם פעם אחת, וזה לא קורה כל כך הרבה, וזה צריך לקרות כל יום, כל יום זה צריך לקרות, אבל אם פעם אחת יעמדו נבחרי הציבור שלנו, ואני אחד מהם, אבל מה לעשות, צריך שיהיו 61 כמוני, שיעמדו על משמרתם, לא ימעלו בשליחותם, כי נבחר ציבור שאומר בגץ, יועץ משפטי, לא נתן לי לעשות את מה שאני רוצה, הוא מועל בתפקידו. כי אתה צריך לעמוד על שלך, אתה צריך על זה לאתגר אותם. כל פעם אומרים, אנחנו לא נעשה משהו כי בגץ לא ירשה. אתה יודע מה? תן לבגץ לאכול את הדגים המסריחים. אתם תחוקקו, זה יאתר לבגץ, וזה יחסם בבגץ באותה השנייה. End of story, מה נעשה אז? מה אז תעשה? אנחנו לא... תחוקק, יאתרו לבגץ, בגץ ידחה, שלום על ישראל, מה תעשה? החוק הראשון שצריך לחוקק הוא שבגץ לא יכול לבטל חוקים. בבקשה. זה מה שמכונה... אז אנחנו נהיה בפרדוקסים לוגיים מרתקים כאלה. עכשיו, אני אגיד לך, זה קרה בעולם, ואתה צודק, ברוב המקומות שהשופטים לא הבינו איפה הם נמצאים, הגיעו לתוצאות או מגוחכות או טרגיות. בהודו, השופטים, תקנו חוק. זה לא סתם תיקון חוק, תקנו את החוקה. וקבעו ששיטת מינוי השופטים תשתנה. בית המשפט העליון ההודי, והוא בעצם אחד המקומות הראשונים שהמציאו את הכלל הזה של התיקון החוקתי או לא חוקתי, ואמר, התיקון שלכם בחוקה הוא לא חוקתי. אני לא רוצה שתשנו את אופן המינוי שלי. To make a long story short, בהודו שופטים מוציאים זה לזה צווי אשפוז בכפייה. בגלל הטרלול שמערכת המשפט שם הביאה את עצמה. אם מערכת המשפט שלנו לא תתעשת, ואם אנחנו לא נדע להעמיד אותה במקום, אנחנו כבר שם, אנחנו לא רחוקים שם, אנחנו כבר שם. בית המשפט העליון מוציא לנו צו אשפוז בכפייה, הוא מכניס אותנו לקטונת משוגעים שאנחנו לא יודעים לצאת ממנה, ואם אנחנו, ואם אתה באמת כמקווה אחרי הבחירות, תהיה תוצאה טובה למחנה הלאומי, ואנחנו נעמוד מול השער הזה, שפתחו לנו באמת שער כפתחו של אולם, ואנחנו נעמוד ונפספס בגלל שהליכוד עוד פעם לא רוצה, או בגלל שיהיה מישהו שמפחד, או בגלל שמישהו מאיימים עליו בתיק, ואנחנו לא נעשה את הדבר הזה, זאת תהיה בכייה לדורות. סכנה, סכנה, סכנה כבר 30 שנה, מרוב סכנות אנחנו המסוכנים ואנחנו המסכנים. בוא נגנוב.